ליהי פנקסוביץ', כמעט בת שנתיים, חלתה בסרטן. היא הייתה כבר אחרי התופת, את מרבית הטיפולים היא עברה בהצלחה. בטיפול האחרון קיבלה ליהי מינון יתר של תרופות, מינון שגוי. ליהי פנקסוביץ' מתה. המערכת בדקה את עצמה וקבעה שהייתה טעות, אבל היא גם קבעה שאין אשמים. תוקע כמה אנחנו מתגעגעים אלייך. אוי. תראי. 2003, 2005. כן. נכנסה לסיטי, זאתי שעשתה את הסיטי אמרה לי תחזיקי אותה ביד, ואז הסתכלתי עליה, ואז היא תפסה את הראש. עשתה ככה. ברגע שהיא עשתה ככה, התעלפתי. עשתה ככה, הבנו. במחלקה האונקולוגית בתל השומר הכינו את ליהי להשתלת מח עצם עצמית. התחילו לתת לה טיפול כימותרפי. אחרי 4 ימים התברר שהוא זרק לגופה מינון הגבוה פי 3.5 מהנדרש. ופתאום בהבזק כזה, האחות באה ועשתה לי ככה לדקומי, הילדה שלך בהחיה. בלי נעליים, בלי כלום, שמנו טיל. ישבנו על הרצפה כמו 2 ברווזים, אוהדים. לא ידענו איפה אנחנו נמצאים בכלל. ישבנו על הרצפה ובכינו. אני מבין את ההורים ומבין את הציפייה שלהם, ומבין את האובדן שלהם. אני לצערי, אי אפשר להימנע טוטלית מטעויות. דברים שנורא קל לטאטא אותם מתחת לשטיח. אף אחד לא יודע. דוקטור בלה בילורי החליטה שלא לטאטא את הטעות שעשתה וחשפה. שגיתי בחישוב מינון התרופה הכימותרפית. ליהי פנקסוביץ' הצטרפה לסטטיסטיקה. 3,000 טעויות רפואיות נרשמות מדי שנה. על פי הערכה זהירה, 1,850 מטופלים מתים בשנה בגלל טעויות במתן תרופות. אחד הדברים שניזוקו חלק מזה בגלל האווירה, זה הנושא של התחקיר הרפואי. אין היום במדינת ישראל תחקירים רפואיים אמיתיים. כי כולם מגיעים לבתי המשפט. טובים ורעים במקרה הזה. כולם טובים, המשפחה זכאית לצפות. אנחנו לצערי לא תמיד יכולים לספק את הסחורה הזאת ב100%. רופאים הם לא אלוהים, רבותיי. בדיוק כך, רופאים הם לא אלוהים.